אני דן תלמור. כל החיים גדלתי באורח חיים חילוני לגמרי, ולפני כמה שנים משהו שם התעורר. אני מאור גמליאל. הפעם הראשונה שהנחתי תפילין הייתה לפני כשנתיים, ומשהו קרה מאז. הגיע הזמן להחזיר לבורא עולם על כל מה שהוא נותן לנו. בדור שלנו הכל הולך מהר. אינסטגרם. טיק טוק. מי נפרד ממי. ולרגע אנחנו שוכחים להגיד תודה. זהו, נגמר. אתם יושבים? אנחנו גאים להציג את האפליקציה החדשה. הנחת אחי? אין יותר שכחתי. עכשיו זה שלכם. אפליקציה הראשונה בהיסטוריה, בחינם, גם לאייפון, גם לאנדרואיד, שתזכיר לכם להניח תפילין בקצב שלכם בכל זמן שאתם רוצים. אתם אשכרה יכולים לראות מי מהחברים שלכם גם מניח תפילין היום. וגם את מי ששכח. אז קבל התראה. לקחת על עצמכם אתגרים. כל הברכות כבר שם. תחשבו על זה, אפליקציה שמוצאת את בתי הכנסת הקרובים אליכם לפי המיקום שלכם. רק בקשה קטנה לפני שאתם מורידים. כל חבר שאתם מצרפים זה עולם ומלואו וזיכוי הרבים שאי אפשר להסביר. אז יאללה, בואו נשמח את בורא עולם. ביחד, אנחנו אור גדול.